אני הגעתי ביום ראשון, ודניאל הגיע לפני יומיים גם כן, ואנחנו פה. הממשלה התעלמה מספיק פעמים מבגץ, כדי שלא נסמוך עליה שהיא תקיים את ההחלטות של בגץ, והממשלה היא אוכפת החלטות לפי הלך רוח ברחוב. אם עכשיו אחרי החלטת בגץ, הציבור לא ייתן גיבוי להחלטה הזאת ברחוב, הממשלה לא תרחוף אותה, ורואים את זה פה בשטח, מסתכלים על הכלם, אז רואים שהביצורים של הכלם ממשיכים, ממשיכים לבנות פה את הגדר של הכלם, ולבצר אותו עוד יותר, ואנחנו לא ראינו פה אנשים משתחררים בימים שהיינו פה. כאילו ראיתי שני פליטים משתחררים, אבל חוץ מזה, אין פה אווירה של קיפול הכלם. אני מתכנן לנסות לגייס אנשים שיהיו מוכנים לעצר, זה דבר אחד, ואז כשיהיה כמות אנשים מסוימת לעשות פעולה לא אלימה, כי בשום אופן לא יהיה שום דבר אלים, של איזושהי צעדה מאוד מאוד איטית בכיוון הגדר, על מנת לעשות פרובוקציה ולהיעצר, שתהיה כמות עצורים גדולה.